גם אתם עושים את זה? אחרי שאני מבשל את הסלק האדום, אני שומרת את הנוזל שנשאר, ואני שמה לי במקרר, ואני מקבלת משקה קיצי, קר, טעים ובריא. לסלק האדום המון סגולות, הוא מלא בברזל, ויטמינים ומינרלים, אשלגן, מגנזיום, ויטמין A ו-B והמון נוגדי חמצון. הוא טוב למערכת העיכול, משחרר עצירות, הוא מפחית לחץ דם, הוא טוב לאור, בגלל נוגדי החמצון שבתוכו, הוא טוב לשיער, כי יש בו כמות יפה של סיליקה. אז אחרי שבישלתם את הסלק האדום, שטוף כמובן, כן? אתם מבקבקים ושמים במקרר, וכל פעם שבא לכם איזה משקה קר כזה טוב בקיץ, הוא גם מתקתק דרך אגב, ולפעמים זה תלוי בסוג הסלק, בדרך כלל זה מתקתק. יש כאלה שמוסיפים סוכר, אבל ממש מיותר. שיהיה לכם קיץ נעים ובריא. אני ז'קלינה לקוטינה, מוזמנים לעקוב אחריי.